בשבוע שעבר למדנו על הבן והבת שנעבדו ביער. ונזכיר בקצרה על מה היה העניין. שהבן והבת מרמזים, הבן הוא מרמז בזה על בחינות רוחניות מאוד מאוד גבוהות ועמוקות, שכל תיקון העולם וכל העבודה שלנו תלויה למעשה בעבודה ובתיקון הבן והבת. והזכרנו את זה שהזוהר הקדוש ורבנו הארי, שהם נקראים מראי הקבלה, אדוני הקבלה, גילו לנו את כל סודות ופנימיות התורה, מזכירים במאות אם לא באלפי מקומות את המושג של הבן והבת. שרבנו הארי מסביר שלמעשה כל עבודתנו זה הבן והבת, תיקון הבן והבת. אבל אנחנו התחלנו לדבר על מה זה מרמז לגבינו, כלומר להבנה שלנו. כי אנחנו רוצים ללמוד דברים הלכה למעשה. מה זה אומר לנו הלכה למעשה התיקון והבן והבת. דיברנו בשבוע שעבר, אני נזכיר בקצרה, שהבן והבת מרמזים על אורות ועל כוחות רוחניים שמשתלשלים ויורדים מעולמות רוחניים מאוד גבוהים ועד שמגיעים אלינו ומתגלים בתוכנו. פירוש הדבר שיש שתי בחינות, שתי כוחות, שתי מציאויות שנקראים בן ובת שנמצאים בכל אדם. בכל אחד מאיתנו יש בחינה של הבן והבת. בשבוע שעבר אז דיברנו שיש כמה וכמה דרכים להסתכל מה הם הבן והבת, מכיוון שזה מושגים עמוקים, לכן הם גם אפשר להסתכל עליהם בכמה צדדים ובכמה היבטים. בשבוע שעבר דיברנו בצד אחד, בהיבט אחד שהוא מאוד מרכזי. הבן זה הכוח והיכולת הפנימית שיש בתוכנו, בתוך הנפש של האדם היהודי, להתחבר ולהתקשר עם התורה. אבל באיזה אופן להתחבר ולהתקשר עם התורה? לא רק ללמוד תורה, אלא לקבל את העצות ואת ההדרכה וההכוונה שהתורה מלמדת אותנו הלכה למעשה. וזה דבר לא פשוט. זה לא דבר פשוט שאדם, בשעה שאדם שומע או לומד מתוך התורה דברים שמחייבים אותו, והוא יכול לקבל את החיובים על עצמו. זה החלק הקשה ביותר למעשה בתורה. זאת אומרת, ללמוד תורה, אז כל מי שאוהב קצת ללמוד, אוהב לשמוע דברים מעניינים, רוחניים, אז הוא לומד תורה. אבל החלק הקשה הוא שזה מחייב אותנו. זה מחייב אותנו בלקום ולהתחיל לעבוד על עצמנו. לעבוד על עצמנו, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, זה לתקן את המידות שלנו, להתרחק מתאוות מיותרות של העולם הזה. כל זה עבודה קשה. נתנו דוגמה בשבוע שעבר, להבין קצת, הלכה למעשה. רבנו אומר, יש תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ו', שרבנו אומר שם שעיקר התשובה והתיקון של האדם זה ישמע בזיונו ידום ואשתו. להבין את זה, זה לא דבר קשה. אנחנו יכולים, אדם יכול להיות החכם הכי גדול בתורה הזאת, ישמע בזיונו ידום ואשתו. לא רק זה, אפשר לחבר ספרים על המעלה ועל החשיבות ועל כל העניין של ישמע בזיונו ידום ואשתו. אבל ברגע המעשה, ברגע שאדם יבוא לפגוע בו, להעליב אותו, לבזות אותו, באותו רגע, אחד שחיבר 10 ספרים על הנושא הזה יכול להרוג אותו באותו רגע. וכיוון שלקיים את זה הלכה למעשה, זה עניין חדש לגמרי, זה העומק והפנימיות לקיים את זה הלכה למעשה. ואנחנו יודעים, כולנו יודעים כמה זה קשה. ובפרט שכשרוצים לנסות אותנו משמיים, אז הקדוש ברוך הוא לא מנסה אותנו בביזיון באותו שעה שאנחנו מאוד ביישוב הדעת, גדלות המוחין, אנחנו רואים עכשיו שם הוויה נגד העיניים, ואז מישהו בא ומבזה אותנו, אנחנו אומרים הכל מהשם, הכל לטובה. אם זה היה כך, אז ככה היינו אומרים. אבל אנחנו יודעים מניסיון שתופסים אותנו ברגעים אחרים לגמרי. קצת קטנות הדעת, צמצום, עבר עלינו כבר כמה שעות של בלבול, ובדיוק עכשיו שולחים לנו את האדם הכי הכי מתאים בעולם, עם הדיבור הכי הכי מתאים בעולם, והחץ של הדיבורים שלו, זה פלא, לפעמים אפשר לראות את זה, עובר את כל המסכים ונוגע בדיוק בתוך הנקודה הפנימית של הלב. ואז לשתוק, אז מי שפעם ניסה לשתוק, אז הוא יודע שאין דבר יותר קשה בעולם מהשתיקה באותו רגע. אז זה נקרא כוח הבן שבתוכנו,
שיכול לשמוע כזה דבר, ואחר כך אנחנו הולכים ועובדים עם זה. הכוונה, עובדים, משתדלים, מתאמצים, מתחזקים לקיים את זה הלכה למעשה. דוגמה נוספת, שכל מי שקצת שקרא בליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, או בכלל בספרי חסידות, יודע, אחד הדברים החשובים אצל האדם זה לשמור את העיניים. לא להסתכל, שהעיניים לא יהיו כמו פרוז'קטור שמסתכלים לכל כיוון ברחוב, זה, ולהתחיל לעשות חקירות ותורות שלמות ממה שקורה ברחוב, לשמור קצת את העיניים. אז כולנו יודעים שיש לזה חשיבות מאוד גדולה, והאדם זוכה באמת לזיכוך פנימי מאוד גדול אם הוא זוכה לשמור את העיניים, אבל הלכה למעשה זה הרבה פעמים, מן הסתם כל אחד שניסה אי פעם לשמור את העיניים, יש לו קושייה. מה הקושייה? מי זה שבא ומרים לנו את הסנטר ופותח לנו את העיניים? אתה רוצה לשמור את העיניים, אתה רוצה להוריד את העיניים, פתאום אתה מרגיש מישהו בא פה, תופס אותך, מרים לך את העיניים, מתחיל לסובב את הראש לכל הכיוונים. מי זה המישהו הזה שמרים לנו את הראש? זה הקושייה שכל מי שפעם ניסה לשמור את העיניים. אז כל זה, זה באמת בעומק הדבר, זה נקרא מלחמות היצר. יש לנו יצר רע בתוכנו, יש לנו גם יצר טוב. יש לנו יצר רע בתוכנו, והיצר הרע לא שותק. הוא לא מוכן בשום פנים ואופן שאנחנו נקיים את העצות ואת הדרכים שהצדיקים מלמדים אותנו, על כל פנים בוודאי לא בקלות. אז המלחמה להתעורר, לקום ולהתחיל להילחם את המלחמה הזאת, זה לא דבר פשוט. זה נקרא, זה כתוב, הזוהר הקדוש אומר, זה נקרא כוח הבן שבתוכנו. כוח הבן שבתוכנו זה הכוח להילחם למלחמות. לכן אומרת הגמרא, דרכו של איש לצאת למלחמה ולא דרכו של אישה לצאת למלחמה. מה זה העומק הדבר? בעומק הדבר זה כוח, זה נקרא כוח הבן, לצאת למלחמות שבין היצר הטוב ובין היצר הרע. זה בחינה אחת, זה הבנה אחת, מהו הבן, על מה רומז בחינת הבן, שזה כוח רוחני, זה כוח רוחני, ואנחנו, אדרבה, אחת העצות זה להתפלל שהשם יאיר בנו את הכוח הזה, ייתן לנו את הכוח הזה באמת לנצח את המלחמות. כי ברגע שאדם יש לו את הכוח, והוא זוכה להילחם במלחמות האלה, אז החיים של האדם הופכים להיות חיים אחרים לגמרי. צריך לדעת שהמהפכה הכי גדולה בחיים של האדם לטובה זה כשאדם זוכה לחזק את כוח הבן בתוכו. כשאדם מתחיל לעבוד על הדברים האלה, אז לאט לאט הוא מרגיש את החיים שלו משתנים לגמרי. מדוע? מכיוון שבפנימיות, זה שינוי בתוך הפנימיות שלו. וגם רבנו גילה לנו שגם אם אנחנו עדיין, בהרבה בחינות עדיין לא יכולים לקיים את הדברים הלכה למעשה, כי בדור שלנו יש מציאות כזאת, והמציאות הזאת היא מאוד מאוד קיימת, מאוד רווחת, שהאדם לא יכול הלכה למעשה לקיים את כל מה שכתוב בספרים, את כל העצות של הצדיקים, את העצות של רבנו. אז רבנו גילה לנו שגם אם אנחנו לא יכולים לקיים את זה הלכה למעשה, לא נתייאש מזה. מדוע? מדוע? רבנו אומר, יש לי עצה. רבנו אומר, יש לי עצה לתת לכם, גם כשאתה לא יכול לקיים את הדבר. מה העצה? להגיד לשם, אני לא יכול לקיים את זה, אבל אני רוצה לקיים את זה. עצם העובדה, עצם הדיבור שאדם מדבר עם השם, אומר, אני רוצה, אפילו פעם, פעמיים ביום, אדם אומר, אני רוצה לשתוק על כל הביזיונות, אני רוצה לשמור את העיניים, אני לא רוצה לכעוס, אני לא רוצה להתגאות. עצם הדיבור עצמו, אף על פי שאתה לא רואה שום פעולה, שום תוצאה מהדיבור הזה, אבל צריך לדעת, זה פועל את הפעולה שלו. מה הפעולה? מה זה עושה? אדם עולה ומדבר מרצונות טובים. אומר, אני רוצה לשמור את העיניים, אני לא רוצה לכעוס, לא רוצה להתגאות. מה זה פועל? אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. זה מעורר את אור הנשמה, את האור הפנימי של הנשמה שלנו, שזה אחד הבחינות, שזה אור הבן, כוח הבן שבתוכנו, זה לאט לאט מעורר אותו מהשינה. באמת, ליהודי, לכל יהודי, לא משנה איפה אדם נמצא, יש בפנימיות שלו כוחות אינסופיים לבטל את כל היצר הרע. אדם יהודי בפנימיות שלו, בבחינה של בכוח, לא בפועל, בכוח, לאדם יש את האפשרות להילחם עם היצר רע ואת המלחמות הכי גדולות. כי אין מציאות, אין נשמה יותר חזקה
ועוצמתית בעולם, בבריאה, מבין אדם יהודי. כל יהודי, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר. רק מה, אבל איך אנחנו רואים שזה לא ככה, בפועל זה לא כך, אנחנו רואים בפועל שהיצר הרע בינתיים עושה איתנו מה שהוא רוצה, לפעמים הוליך אותנו, עושה איתנו דברים מאוד מאוד חריפים. צריך לדעת מה הסיבה, כי האור הזה, הכוח הפנימי שנקרא כוח הבן, זה הכוח של הנשמה היהודית, הוא בתרדמה, הוא חבוי, הוא מתחת למסכים. איך אנחנו מעוררים אותו? על ידי שאנחנו אומרים כל הזמן לשם. כל אדם, אדם צריך כל יום להגיד כמה פעמים, כמה שהוא רוצה, לפחות פעם אחת. אבל כאם הוא רוצה להרבות, כל המרבה הרי זה משובר. השם, אני רוצה את הטוב, אני רוצה את האמת. הדיבור הזה עצמו, אפילו שלא תראה שום תוצאה ממנו, לא השבוע הזה, לא החודש הזאת, לא השנה הזאת, לא בעשור שנים הזה. אתה לא רואה כלום. אבל אתה הולך עם הדיבור הזה, אז אומר רבי נתן, בוודאי שיום אחד, פתאום אדם יקום בבוקר, פתאום הוא ירגיש איך הנשמה שלו מתחילה לבעור בתוכו, נותנת לו כוחות אינסופיים. כוחות אינסופיים. ואני רוצה רק לחזק את זה מניסיון, שראינו את זה במשך השנים על הרבה הרבה מאוד אנשים, שהלכו עם הדיבור הזה, ורצו כבר לעזוב את זה, כי לא ראו מזה שום תוצאה. אבל ברוך השם, זכו לשמוע, להתבטא למה שרבנו ורבי נתן אומרים. פשוט קיימו את זה הלכה למעשה, בלי שהם רואים שום דבר. אבל הם האמינו לרבנו, אז הם קיימו את זה. יום אחד אדם קם בבוקר, פתאום הוא מקבל נשמה חדשה לגמרי. אני רוצה להגיד משהו שראיתי את זה, ראיתי את זה הלכה למעשה, בעשרות, אם לא במאות מקרים כבר במשך השנים. שרואים את הניסים האלה. אדם פתאום רואה, הכל משתנה. ואז מוסיף על זה רבי נתן, ואומר, וכשזה קורה, אז צריך לדעת, כשזה מתחיל לקרות אצל האדם, אז צריך לדעת, גם כל מה שהיה בעבר, הכל כבר מתהפך לטובה. מה הכוונה? אדם נניח ניקח מידת הכעס. אז אדם רצה, החליט, אני לא רוצה להיות כעסן. במשך 10 שנים, אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לכעוס, במשך 10 השנים האלה, הוא הספיק את כל הכעסים שבעולם להוציא, על כל הסביבה שלו. לא היה בן אדם שהוא לא כעס עליו ולא הקפיד עליו. אז הוא אומר, טוב, אחרי 10 שנים, אוקיי, אמנתי לרבנו, ברוך השם, אחרי 10 שנים זכיתי לגאולה, פתאום אני רואה שאני לא כועס. אבל מה קורה עם כל 10 שנים אחורנית, שהוא כן כעס? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כל 10 שנים שכעסת, הכל מתהפך לטובתך. זכויות לך, יש לך זכויות מהכעסים שכעסת. שאמרתם כזה, איזה חידוש זה? לאדם יהיו מצוות של עבירות. העבירות שלו יחשבו לו מצוות. כל פעם שכעסת, הקדוש ברוך הוא יחשיב לך את זה למצווה. ככה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות. וזה כתוב עוד בספרים. כי אם אדם זוכה, בסופו של דבר לצאת, כל העבר נחשב לטובה. נחשב לו לטובה. אז זה עצה, הלכה למעשה. אנחנו מצידנו משתדלים מאוד, עכשיו כבר לא לכעוס, לשמור את העיניים, לא להתגאות, משתדלים מאוד, אבל אנחנו אומרים את זה, מאוד מאוד קשה, בוודאי בשנים הראשונות כבר לקיים את זה בשלמות, מאוד מאוד קשה. אז על זה אומר רבנו, אתה לא מצליח לקיים את זה הלכה למעשה, תלך עם הנקודה הפנימית הזאת, אבל אני רוצה, זה האמת, פה זה האמת, זה נקודת האמת, אין נקודת אמת אחרת, פה זה הנקודת אמת, אני רוצה להגיע אליה. עצם הרצון של האדם יוביל אותו למקום הזה, ומדוע הוא יוביל אותו? זה מסביר רבי נתן את היסוד העמוק הזה. שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה את הטוב, אני רוצה את האמת, אתה עדיין לא שם, עדיין לא הגעת לשם, אבל הדיבור הזה לא הלך, הוא לא התבטל, הוא לא הלך לריק, אלא הוא מתחיל לעורר את הבן. הוא מתחיל, והבן, בבחינה הזאת, הבן זה הנשמה האלוקית. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו, אומר אחד מגדולי המקובלים, הרשש, אומר, הקדוש ברוך הוא נתן לכל יהודי אור אין סוף, נשמה אלוקית אין סופית שנמצאת אצלנו. אנחנו רואים יהודי עומד בשוק וכל היום רק מוכר עגבניות, פלפלים, כל היום צועק, עגבניות ב2.5 שקל, אחר כך הפלפלים ירדו ל1.5 שקל, כל היום, זה הוא יודע, עגבניות, פלפלים ומלפפונים, זה עכשיו הוא יודע, זה מה שהוא יודע, מהבוקר עד הערב. אומר הרשש, היהודי הזה יש לו נשמה אלוקית אינסופית. איך זה יכול להיות? זה סוד הבריאה. מתי אנחנו, איפה הוא כותב את זה הרשש? הוא כותב את זה על בברכות השחר, שאנחנו אומרים, אלוהי נשמה שנתת בי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי ואתה משמרה בקרבי. אומר, אלוהי נשמה שנתת בי מעולם האצילות.
אתה בראתה מעולם הבריאה, אתה יצרת מעולם היצירה, אתה הפכת בי מעולם העשייה. זאת אומרת, לכל יהודי, שואלים את זה על מיד שואלים המפרשים, על הרשש. אומרים, איך אתה אומר? כל יהודי אומר לקדוש ברוך הוא, תודה שנתת לי נשמה מעולם האצילות, זה אין סוף. אומר הרשש, כן, כל יהודי יגיד את זה. לא, אז רגע, זה לא שקר? אומר הרשש, לא, זה לא שקר. בתוך האדם, בכוח, לכל אדם יש נשמה מעולם האצילות, הבריאה, יצירה, עשייה, זה עולמות רוחניים מאוד גבוהים. אז זה שאנחנו צריכים להאמין בזה שבאמת יש בנו את הדבר הזה, ואיך מעוררים את זה, איך מגלים את זה, אומר לנו רבנו, הצעה הכי פשוטה בעולם, תגיד לשם שאתה רוצה לגלות את זה. תגיד לשם, אתה רוצה את האמת, אתה רוצה את האור הזה, אתה רוצה את הטוב הזה. אני רוצה להיות טוב. אני לא רוצה שהיצרה כל יום יזרוק אותי מהעולם הזה לעולם הזה. אז הדיבור הזה, שאדם הולך עם הדיבור הזה, אומר, זה הסוד שהצדיקים גילו לנו. זה הולך ומעורר את הנשמה האלוקית שתתגלה. לכן, יום אחד אדם יקום בבוקר, פתאום הוא יראה שהוא נמצא במקום אחר לגמרי. לפעמים אנשים אפילו מופתעים, איך הגעתי לפה? אז אומר רבי נתן, כי הלכת עם הדיבורים, הלכת עם הרצון ועם הדיבורים, וזה מה שהביא אותך למקום הזה. וזה מביא את האדם למקום חדש לגמרי. אז כל זה העבודה של בחינת הבן, שדיברנו בשבוע שעבר. הבת, הזכרנו את זה בשבוע שעבר, נזכיר את זה בקצרה, שהבת זה עניין אחר. הבת זה נקרא הרצון והצורך הפנימי אצל כל יהודי לקבל תענוגים. וכל יהודי, כל נשמה יהודית, יש בזה הרבה הרבה סודות מאוד מאוד עמוקים בנקודה הזאת. בעזרת השם, בהמשך נדבר על זה. כרגע אנחנו רק מדברים על הנקודה הזאת. כמו שהזוהר כותב את זה, והרמח"ל כותב את זה בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. חידוש גדול מאוד. למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? אומר הרמח"ל, כדי להתענג. סוד הבריאה זה לענג אותנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו תענוגים. אבל הזכרנו בשבוע שעבר, שמיד מתעוררת את השאלה, אם כך, איפה הבחירה? איפה הבחירה של האדם? אז אמרנו שהבחירה של האדם זה בין מאיפה לקבל את התענוגים. כי יש שתי צינורות כלליים, הם הרבה פרטיים, אבל בכלליות זה שתי צינורות. ומה הם שתי הצינורות? צד ימין וצד שמאל. בצד ימין יש את התורה, את המצוות, המעשים טובים, התפילה, התבודדות, קברות צדיקים, כל אחד לפי בחינתו. כשאדם זוכה ללמוד תורה, כשאדם מתפלל, כשאדם נותן צדקה, אדם עוזר לשני, שזה מצוות חסד, האדם מתחיל להתחבר, זה לאט לאט, האדם מתחיל להתחבר, זה נקרא עם התענוגים הרוחניים. כי בכל לימוד של תורה, ובכל מצווה, בכל מעשה טוב שאדם עושה, יש אור רוחני, אור של תענוג. הנשמה מקבלת תענוג מהדבר הזה. וככל שאנחנו יותר מרבים בזה, אז אנחנו מתחברים עם המקום הזה. לאט לאט אדם מרגיש יותר ויותר את קבלת התענוגים מהצינור הזה, שזה נקרא צינור השפע, צינור האור של הקדושה. ואנחנו, מה אנחנו מקבלים משם? אנחנו מקבלים משם תענוגים. מה שאנחנו מקבלים תענוגים, זה פה במציאות של העולם הזה, זה נקרא ניצוץ אחד באמת ממה שהאדם יקבל לעתיד לבוא. אבל הניצוץ הזה הוא גם כן גדול מאוד. גם בעולם הזה זה גם ניצוץ גדול מאוד. ולכן רואים, היו צדיקים שהעידו על עצמם שמרוב הדבקות, מרוב האהבה שהם היו מרגישים בלב, מרוב התענוגים שהיו מרגישים בלב, אז הם היו אומרים על עצמם, הבעל שם טוב העיד על עצמו. הוא אמר, נפשי חולת אהבתך. אני חולה מרוב אהבת השם, אומר הבעל שם טוב. מרוב שהוא הרגיש כל כך את הקרבה ואת הקשר לקדוש ברוך הוא. זה בוודאי לא קל להתחבר עם זה, אבל זה אפשרי. זה אפשרי להתחבר עם המקום הזה. זה נקרא התענוגים הרוחניים שבאים מצד הקדושה. אבל יש בשביל הבחירה, בשביל העבודה, בשביל הניסיון בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא עשה צינור אחר, צינור מצד שמאל. זה הצינור של התענוגים של העולם הזה. כל מיני תענוגים. בעולם הזה יש הרבה תענוגים. זה לא אחד. אם זה מהתאווה הידועה, אם זה מתאוות ממון, אם זה מכבדים את האדם, אז זה בא מצד של כבוד וגאווה וכן הלאה. כל מיני תענוגים מהצד הזה. ואז העבודה שלנו זה להתחבר
עם התענוגים שבקדושה, ולאט לאט להיפרד מהתענוגים הגשמיים, מתענוגי העולם הזה. וזה נקרא תיקון הבת. הבת, הבת זה הצורך והרצון הפנימי שלנו לקבל תענוגים מהעולם הזה. הבת זה הרצון והצורך לקבל תענוגים. אנחנו צריכים להעלות את הבת. להעלות אותה הכוונה, מה זה להעלות את הבת? להעלות את הבת זה להעלות אותה מהתענוגים הגשמיים אל התענוגים הרוחניים. זה כל עבודתנו. בשבוע שעבר הזכרנו שזה נקרא, זה נקרא גלות השכינה. שהאדם היהודי הוא מחפש את התענוגים מהגשמיות, אז זה הסוד שאנחנו אומרים שהשכינה בגלות. מה אנחנו רוצים להעלות? להעלות את השכינה שהיא תתייחד עם הקדוש ברוך הוא. שאנחנו אומרים לשם איחוד קודש בריחו ושכינתי. יש כזה דבר שנקרא איחוד קודש בריחו ושכינתי. מה זה האיחוד הזה? שהנשמה היהודית מקבלת את התענוגים מהקדושה, זה עושה את הייחודים למעלה. זה פועל את כל הפעולות למעשה. הנקודה הזאת. היצר הרע, הוא רוצה, עיקר עניינו זה לתפוס את האדם היהודי בבחינת הבת. מה הכוונה? הוא מציע לנו את התענוגים שלו. והוא רוצה לבטל בתוכנו את כוח הבן. זה כל העבודה של היצר הרע. זה לכן, רבנו אריה הקדוש אומר על הפסוק בתורה, ויאמר פרעה, כל הבן הילוד היאורה תשליחו, וכל הבת תחיון, אומר רבנו אריה הקדוש, שזה הייתה הכוונה. כי פרעה היה חכם גדול מאוד. רצה לבטל את כוח הבן בעם ישראל, ולחזק את כוח הבת בעת ישראל. ואומר, רבנו אריה אומר על זה חידוש מאוד גדול. הוא אומר, שפרעה שרצה לבטל את כוח הבן ולחזק את כוח הבת, מה הייתה כוונתו? כוונתו הייתה, הוא ידע שעם ישראל, כשהם משתוקקים, כשהם מגיעים למקום של תענוגי העולם הזה, עם ישראל תמיד מושך את השפע מלמעלה למטה. זה כלל גדול מאוד. גוי לא יכול למשוך, הם יכולים קצת, טיפה, טיפות. עם ישראל יהודי יכול למשוך, לפתוח שפעים אינסופיים, לפתוח צינורות אינסופיים. אומר רבנו הרי הקדוש, ידע פרעה את הכוח שיש בעם ישראל, בנשמות ישראל, והוא רצה להמשיך על עצמו שפע. של כוחות, של תאומה, של תאוות העולם הזה, הוא לא יכול לעשות את מה שעם ישראל עושה. אז הייתה הצעתו לבטל את כוח הבן בעם ישראל, לחזק את כוח הבת. עכשיו הבא, עם ישראל עבדים שלו. הם השתוקקו, הם יורידו שפע, והוא יוכל לקבל את כל השפע. זה נקודה מאוד עמוקה, זה סוד מאוד גדול. לכן, יש באומות העולם, שמאוד רוצים להוריד אותנו. יש באומות העולם שרוצים להרוג אותנו. הם סתם טיפשים. זה שהם רוצים להרוג אותנו הם סתם טיפשים. אין להם שכל אפילו לנצל אותנו. זה המלאק. אין לו, הוא כל כך שונא ישראל, אז הוא לא יודע שהוא מפסיד בזה. אבל יש מאומות העולם שהם חכמים. זה נקרא, זה מה שיעקב אבינו אמר, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. למה הוא אמר פעמיים אחי ועשיו? הוא אמר, באויבים שלנו יש שתי בחינות, יש בחינת עשיו ויש בחינת אחי. בחינת עשיו רוצה להרוג אותנו, כי אין להם שכל, הם לא מבינים מה הם יכולים לנצל אותנו. אבל בחינת אחי, זה החוכמה בגויים שהם יודעים. הפוך, הם רוצים להתערבב עם עם ישראל, הם רוצים שעם ישראל יהיו כאחד מהם, ואז הם מחזקים בתוכנו את התאוות ואת ההשתוקקות לעולם הזה, ואנחנו מורידים אליהם שפע. אנחנו בעצמנו מורידים להם את השפע. ויש אומות, יש בגויים אומות שהם יודעים את זה, וזה עומק כוונתם. לכן, אחד הטעויות הגדולות ביותר שעשו אומות הגויים במשך הדורות, שהם היו מגרשים את עם ישראל מהם. אם נזכור, לפני כ-700 שנה היה גירוש ספרד. ספרד הייתה המעצמה הכי גדולה בעולם, באותה תקופה. זה מי שקרא קצת סיפורים בהיסטוריה, זה לתאר את את הכוח, את העוצמה ואת העושר שהיה בספרד. ואז משמיים, ברוך השם, הם גזרו על הגירוש הזה. לנו זה לא היה נעים, אבל גזרו את הגירוש הזה. ומאותו רגע שהם גירשו את היהודים מספרד, עד היום ספרד מדינה ענייה פרימיטיבית, לכל היותר, כל מה שהם צריכים לעשות בעולם, זה רק לבעוט יותר טוב בכדור מאיזה מדינה אחרת באירופה. ועבר לזה, אין להם שום דבר. נשארו רק עם הכדור, זה כל מה שנשאר להם. זה מדוע? כי הם לא הבינו ולא השיגו שבעצם כל השפע זה בא מעם ישראל שהיה בתוכם. מנשמות ישראל שהיו בתוכם. אז הבת, הבחינה של הבת, זה נקרא כוח התענוג.
הרצון, הצורך לקבל תענוגים, והעבודה שלנו זה להעלות את הבת. אומר בעל התניא שיש כמה וכמה בחינות ביצר הרע. הבעל התניא הוא קצת נכנס, מתחיל להסביר לנו איך עובד, איך עובדים כוחות היצר הרע. בבחינת דע את האויב. דע לקראת מה, לקראת מה אתה הולך. אז אומר בעל התניא שבכלליות כוחות היצר הרע, הכוחות של התענוג הגשמי של העולם הזה, מתחלק לשלוש בחינות. יש שלוש בחינות בכוחות של היצר הרע. יש בחינה אחת, זה נקרא בחינה עדינה. בחינה, זה הבחינה העדינה, ובאמת בתוך הבחינה הזאת יש טוב ורע מעורבבים ביחד, ואנחנו יכולים לקדש את הטוב הזה. דוגמה, דוגמה לדבר, זה מה שנקרא בספרים הקדושים קליפת נוגה, שאפשר להעלות אותה לצד הקדושה. דוגמה, ניתן דוגמה לדבר. אדם, יש באכילה, באכילה יש תענוג גשמי. האכילה הזאת שהיא נותנת לנו את התענוג הגשמי, באמת יכולה לעלות למקום מאוד גבוה בקדושה, האכילה הזאת, ומצד שני גם יכולה לרדת למקום מאוד נמוך ביצר רע. במה זה תלוי? איך אדם אוכל? מה אדם אוכל? איך כל הסעודה נעשית? אם אדם עכשיו הוא לוקח את האוכל הכי טוב, מביא את זה לשבת, מברך על האוכל, יושבים, אומרים דברי תורה, שרים זמירות לכבוד הקדוש ברוך הוא, אז מה עשית? העלית את כל התענוג של האכילה למקום מאוד מאוד גבוה. לכן רבנו אומר, אכילת שבת זה כולה אלוקות. אדם, בכוח האכילה, יכול להגיע לדבקות מאוד גדולה בקדוש ברוך הוא. זה נקרא שאנחנו לוקחים את ההנאה הגשמית, אנחנו לוקחים את ההנאה הגשמית, ואנחנו מעלים אותה לקדושה, הפוך, דרך ההנאה הגשמית. אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, לדוגמה גם, שאדם, ניתן עוד דוגמה, ממון. חז"ל אומרים, אין מי שלא אוהב ממון. צריך להיות צדיק, קדוש מאוד מאוד, כדי לא לאהוב ממון. זה לא דבר פשוט, להגיע למצב שאדם לא אוהב ממון. אבל, אדם לוקח את אהבת הממון, ונניח שגם יש לו, ברוך השם, מושפע לו שפע גדול, מה הוא עושה עם הממון? הוא עושה דברים טובים עם זה. קודם כל, מה שצריך למשפחה. אחר כך, אם אפשר, אז הוא נותן צדקה לעניים. הוא הולך לחפש אנשים שלומדים תורה. הוא אומר, אני אתן להם ממון שיוכלו לשבת וללמוד תורה בלי תרדות. מה הוא עשה? את כל עניין הממון הוא קידש אותו. הוא העלה את כל עניין הממון, עכשיו הוא העלה את זה לקדושה. יש דברים בחיים שלנו, במציאות שלנו, שאנחנו יכולים, דווקא אפילו שזה גשמי, אנחנו יכולים לקדש את זה. אנחנו יכולים להשתמש בזה לצד הטוב. ועד רבה, על ידי זה האדם זוכה מאוד מאוד להתקרב לקדוש ברוך הוא כשהוא מעלה את זה, זה נקרא בקבלה, קוראים לזה בירור קליפת נוגה, שלוקחים את הדברים שהגשמיים ומקדשים אותם, מתקנים אותם. אומר בעל התניא, זה עבודה אחת ביצר הרע. למה זה נקרא עבודה כנגד היצר הרע? מכיוון שבאותו דבר שקידשת יש גם צד רע. אתה יכול גם לשבת, כמו שחז"ל אומרים, כמו שיש סעודת שבת, סעודות מצווה, ככה יש גם בחינה. אומרים חז"ל, מה שנקרא סעודת אחשוורוש. יושבים, שותים, משתכרים, מתחילים לדבר שטויות, ומיד מגיעים, כמו שהמגילה מספרת לנו, וחז"ל, המדרשים על המגילה, מתחילים לספר לנו, אחשוורוש יושב, מה הם מתחילים לדבר? קצת שתו, התחילו לדבר, איזה אישה יותר יפה, עד שהוא נופל כזה שיגעון, אומר, יש לו מלכה, יש לו את האישה שלו. אנחנו יודעים כל כבודה בת מלך פנימה, אומר תביאו אותה ערומה, אחשוורוש, יותר שותה מזה, מי עושה כזה דבר? אז אומרים חז"ל, זה נקרא הסעודה של גויים, זה הסעודת אחשוורוש, שאדם יורד, אדרבה, מתוך השתייה והאכילה, אז הוא יורד מטה מטה, אז אפשר לעלות מעלה מעלה, אפשר לרדת מטה מטה. אז כשאנחנו זוכים לתקן את זה, זה נקרא תיקון קליפת נוגה, זה בחינה אחת. בחינה נוספת, אומר הבעל התניא, יש בחינה של יצר הרע שכולם יודעים אותו. כולם יודעים, זה יצר הרע, זה גלוי. זה גלוי, היצר הרע הזה הוא גלוי, ואנחנו רואים שיש פה יצר הרע. ואז כשאדם זוכה להילחם כנגד היצר הרע הזה, שהוא גלוי, שאנחנו מבינים, אין פה, בעבודה הזאת אין לי פה מה עכשיו לקדש את זה, אלא אני צריך להילחם כנגד היצר הרע הזה. אומר בעל התניא, אם תילחם כנגד היצר הרע הזה, אז תזכה להגיע
תזכה להתגלות שבפנימיות של זה יש דבר טוב שיתגלה לך. תילחם בו, זאת אומרת, תסיר את הקליפה, תגיע לפרי, תגיע לאיזושהי פנימיות. דוגמה לדבר, אדם עכשיו יש לו, הוא כועס על חבר שלו, כועס על אשתו, על הילדים שלו, על ההורים שלו. אז לפעמים התעורר באדם, הוא רוצה עכשיו ללכת, להרביץ. זה לא המקרה הכי קיצוני, יש מקרים יותר קיצוניים. פעם היה יהודי, סיפור אמיתי, יהודי, באמת מישהו ביזה אותו מאוד, מישהו מאוד ביזה אותו, אז הוא חזר בתשובה, זה שבא ושאל אותי, זה שקיבל את הביזיונות. אז הוא בא ושאל אותי שאלה, מה הוא שאל? הוא אומר, תראה, בעבר, זה הכל אמיתי, בעבר היה לי כלי נשק שיורה בצרורות. זה, על ביזיונות כאלה, זה בכלל הדבר הכי פשוט בעולם שהייתי יורה בו. זה בכלל אין בו שום ספק. עכשיו אני חזרתי בתשובה, ואני התקרבתי לרבנו, אני עושה התבודדות, אני כבר לא רוצה ללכת בדרך שהלכתי בעבר, אבל זו שאל שאלה בהלכה. אני יכול לראות בו באקדח? כי זה התקדמות. זה התקדמות הדבר הזה. אז אני לא ידעתי מה להגיד לו. אני לא ידעתי מה להגיד לו. אמרתי לו, תשמע, שאלות כאלה, שאלות מאוד קשות בהלכה. קשה מאוד לפסוק בשאלות כאלה בהלכה. אמרתי לו, לך תשאל את הרב ברלנד. הוא יודע לפסוק כאלה שאלות בהלכה. אז הוא ברצינות נסע לרב ברלנד, סיפר לרב ברלנד כל הסיפור. הרב ברלנד אמר לו ככה, אמר לו, באמת, אתה צודק, לפי האמת צריכים לראות בו. אתה צודק, באמת צריכים לראות בו. אבל אני אומר לך משהו, אל תראה בו ואתה תראה שיקרה לו משהו. באמת, תוך כמה ימים באמת קרה לו אותו יהודי משהו. מה? לא חשוב, זה השתבש קצת. היה צריך פתאום איזה טיפול פסיכיאטרי. סיפור אמיתי, הלך לפסיכיאטר. לא לפסיכיאטרי, הלך לאשפוז. כמה ימים אחרי זה. הוא באמת התנהג לו בסדר. הוא מאוד ביזה את אותו אחד. באמת הוא מאוד ביזה אותו. אבל זה משהו היה משובש. אז כשאנחנו שואלים האם מותר לראות בו, זה נקרא, זה ודאי שאסור לראות בו. אין פה שום שאלה. אף אחד לא אומר, אין כזה, עכשיו נקדש את היריות. זה לא, אי אפשר לקחת אקדח, לעשות התבודדות, להגיד כל הכללי, נשב יחוד קוד שבריך ומשחיתי, כוונות של הארי ולראות בו. זה לא יעזור. זה קליפה, זה תאומה גבורה, הדבר הזה. אז זה, אומר בעל התניא, יש דברים שהם פשוט, עליהם צריך לדעת, איתם אנחנו לא מתעסקים. זה אסור, אסור. אבל אומר בעל התניא, אם אתה תזכה להימנע מהדבר הזה, פירוש הדבר, באמת להתרחק מהדבר הזה, אז תזכה לגלות אור פנימי. זאת אומרת, היה לך ניסיון, כמו במקרה הזה, היה לו ניסיון לראות בו. היה לך ניסיון בדבר הזה. הוא באמת עמד בניסיון. אותו יהודי עמד בניסיון, ואז הוא זכה לקבל ברכה רוחנית, באיזשהו עניין. מדוע? כי כל פעם שיש לך ניסיון, עם דבר שהוא אסור, אין פה שאלה, אם זה מותר או אסור, יש לך ניסיון, אז אם תזכה לעמוד בניסיון הזה, אז אתה תקבל עכשיו איזה שפע רוחני אתה תקבל. או אדם היה לו איזה ניסיון עם אישה, שאסור לו, אין מה לדבר בכלל בדבר הזה, אין פה שום אפשרות, אלא להגיד שזה יכול להיות מותר, זה אסור ודאי. אם יעמוד בניסיון, יקבל שפע רוחני. יקבל איזה ברכה ברוחניות. דוגמה לדבר, יוסף הצדיק, עמד בניסיון מאוד גדול, עם אשת פוטיפר, עמד בניסיון הזה. אומר הזוהר הקדוש, זכה, כי היה אצל יוסף, זה היה ניסיון עצום. אז הוא זכה שתתעתר בו מידת היסוד העליונה. כל פעם שאדם עומד בניסיון, דוחה את הרע, הוא דוחה את הרע, צריך לדעת באותו רגע, הוא מקבל ברכות עצומות ונוראיות באותו רגע. זה, אפילו שלא רואים את זה. אז יוסף באותו רגע, שעמד בניסיון, באותו יום שעמד בניסיון, בכלל לא הרגיש טוב עם זה. הפוך, היה לו אי נעימות מאוד גדולה. מה שכתוב במדרש, הוא הרגיש מאוד מאוד לא נעים עם כל הסיפור הזה. ברח, כל עוד רוחו בו, ברגע האחרון, היה שם אי נעימות גדולה. מתוך האי נעימות, עמדת בניסיון. אומר הזוהר הקדוש, באותו רגע התעטרה בו מידת היסוד העליונה. זה אור רוחני עצום, הוא זכה להיות מהשבעה הרועים, זה שבעה הצדיקים העליונים. אז עד היום הוא עזר לכל עם ישראל במה שהוא פעל יוסף הצדיק. אז ברגע שאדם זוכה לעמוד בניסיון, באותו רגע שאדם זוכה לניסיון, הוא זרק את הקליפה, אז הוא הגיע לאור פנימי, הוא הגיע לאיזושהי ברכה פנימית. זה עוד דרך, אומר בעל התניא, בכוחות היצר הרע. הדרך השלישית היא, כמובן שלוש בחינות יש בזה,
הדרך השלישית, אומר בעל התניא, זה שאדם לא רואה את היצר הרע, לא יודע לברר שיש פה יצר הרע. מדוע? כי היצר הרע הוא נסתר. יש יצר הרע שאדם, שזה נסתר מעיני האדם, וזה יצר הרע שמאוד קשה לברר אותו. מדוע? כי כשאנחנו יודעים שיש פה דבר שהוא אסור, וקשה, יש מלחמה, אבל אנחנו יודעים, על כל פנים אנחנו יודעים, זה אסור, אין לי רשות לראות בו, זהו, זה ברור, אסור לראות בו, אז אפילו שיש לי עכשיו ניסיונות עם זה, אבל אני יודע, זה אסור. אבל הבחינה השלישית היא, שאדם לא יודע שיש פה יצר הרע. רבנו אומר בתורה א', בליקוטי מוהר"ן, שיש יצר רע שמתחפש במצוות. מה זה נקרא? שאדם רואה עכשיו מצווה, הוא רואה פה הפוך, דבר מותר לעשות אותו, אולי אפילו חובה לעשות אותו, אני אזכה לגן עדן אם אני אעשה אותו, והוא לא יודע שבתוך הפנימיות של הדבר הזה, מסתתר פה יצר הגדול מאוד, בדבר הזה. אומר, זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, שעיקר התיקון והבירור זה, זה ביצר הרע השלישי הזה, בסוג השלישי, שאנחנו לא יודעים להכיר אותו. אז יש שלושה מיני יצר הרע שאמרנו. אחד שאפשר לזכך אותו, שזה יקרא קליפת נוגה, אחד שרואים אותו, מכירים אותו, וצריך להסיר אותו, ואז לקבל את הברכה הפנימית, והשלישי שהוא נסתר. כל זה כתוב, אומר בעל התניא. אומר על זה, תלמיד רבנו אריה הקדוש, רבנו חיים ויטל, שהיה מגדולי המקובלים, אומר, ויש בזה סוד מאוד גדול, וזה הסוד של ט"ו בשבט. זה הסוד של ט"ו בשבט. כי הבחינה הזאת שדיברנו, שלושה מיני יצרה, אומר רבנו חיים ויטל, שכל דבר בעולמנו, צריך לדעת, כל דבר שיש בעולמנו, זה הכל איזושהי בחינה של השתלשלות וירידה של תיקונים ואורות רוחניים עליונים. המקובלים הגדולים, הצדיקים הגדולים יודעים לפרש ולקשר את הדברים בעולם שלנו עם דברים רוחניים עליונים. זה גם רבנו גם הביא, כותב את זה בליקוטי מוהר"ן, בתורה כף ב', את היסוד הזה. לכן המקובלים הגדולים, המקובלים האמיתיים, כל דבר שהם רואים, הם יודעים את השורש הרוחני שלו. אומר רבנו חיים ויטל, ומכל ענייני העולם, כל המציאות של העולם שלנו, בסוגי האוכל שלנו, באוכל יש אורות רוחניים עליונים מאוד. אכילה זה דבר מאוד לא פשוט. זה צריך לדעת על פי התורה, על פי ובפרט שזוכים יותר ויותר להבין את הפנימיות של התורה, צריך לדעת שאחד העבודות והתיקונים הרוחניים הגדולים ביותר שבעולם שלנו זה העניין של האכילה. אנחנו יכולים לראות את זה רק מבחינה חיצונית, לראות קצת, להתקרב, להבין את זה, אחר כך זה נסתכל קצת יותר בפנימיות. דבר ראשון, לראות את החשיבות של זה. קודם כל, כל הסיפור של ההיסטוריה של הששת אלפים שנה, מאיפה הם מתחילים, אומרת לנו התורה, לאדם וחווה, מה שכתוב בתורה היה להם עבירה אחת. על פי התורה היה להם עבירה אחת, על פשט התורה הייתה להם עבירה אחת. מה היא? מעץ הדעת טוב ורע לא תאכלו ואכלו. אז כל הגירוש מגן עדן, כל התיקון של כל הששת אלפים שנה התחיל מפגם האכילה. לכן, עניין תיקון האכילה הוא תיקון מאוד גבוה. בגלל שכל החטא התחיל מעניין של האכילה, לכן גם התיקון של האכילה הוא מאוד גבוה. זה דרך אחד לראות. דבר שני, אנחנו יכולים לראות את גודל העניין שיש באכילה, זה מריבוי ההלכות והמצוות שיש בדבר הזה. אם נפתח שולחן ערוך, שזה סיכום כמעט כל ההלכות שיש לנו בכל המציאות שלנו, אנחנו נראה שהנושא שחוזר הכי הרבה בשולחן ערוך, זה הלכות שקשורות לענייני אכילה. אם זה כשרות, אם זה ברכות, אם זה סודות מצווה, ועוד ועוד הרבה הרבה דברים שקשורים לענייני אכילה. מריבוי ההלכות אנחנו מבינים שיש בעניין האכילה איזשהו עניין רוחני מאוד מאוד גבוה. מסביר רבנו אריה הקדוש, זה עד כאן זה רק הסתכלות מבחוץ. עכשיו קצת נסתכל ונבין קצת יותר בעומק הדבר. מדוע? אומר רבנו אריה הקדוש, שבשעה שאדם אוכל, בוא נתבונן קצת, כי אחד הטעויות זה שלא יודעים ולא מתבוננים מה מהות האכילה. אומר רבנו אריה הקדוש, בוא נסתכל מה קורה לאדם בשעה שהוא אוכל. אם אנחנו נתחיל להתבונן, אנחנו נראה שדברים מאוד לא פשוטים קורים לאדם בשעה שהוא אוכל. הרבה פעמים קורה, אדם בא הביתה, אחרי שעות של טלטולים בדרכים, לחצים, היה עסוק בכל מיני,
הוא מגיע עייף, רעב, צמא, הוא אומר, אל דברו איתי, אני לא מסוגל אפילו לשמוע משהו שזה, אני לא מסוגל אפילו לשמוע שום דבר. הוא כולו צדק, עייף, עמוס, מצומצם מכל מה שעבר עליו. הוא יושב ואוכל משהו. אשתו מגישה לו איזה משהו, או שהוא לוקח לבד, אוכל, וזה משהו שטעים לו, שותה כוס קפה, אוכל איזה, רוצה עוגה, בטיח, לא משנה, שניצל, אוכל משהו שטעים לו, שמתאים לו עכשיו לשעה הזאת. אפשר לראות, אנחנו יכולים לראות את זה על עצמנו, לפעמים, בשלוש דקות, בחמש דקות, פתאום האדם מרגיש הרגשה אחרת לגמרי. ברגע אחד הכל התהפך אצל האדם. הנפש שלו פתאום נמצאת במקום אחר לגמרי. מאיפה זה? מה קרה? מה קרה פה שפתאום כל המציאות הפנימית של האדם השתנתה? אומר רבנו אר"י הקדוש, כתוב בתורה, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על מוצא פי השם. מסביר, רבנו אר"י מסביר מה הכוונה, מה התורה אומרת לנו כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם. אומרת לנו התורה, תדע לך, שעניין האכילה, אל תחשוב שזה רק העניין הגשמי הפשוט. הגוף שלך צריך עכשיו קצת חומר, איזשהו כוח, ואז הכנסת לו קצת פחממות, שומנים וכן הלאה. מרכיבים של המזון, אז עכשיו פתאום אתה יותר חזק. אומר רבנו הרי קדוש, התורה מגלה לנו, תדע לך, באכילה עצמה, באוכל עצמו, במאכלים עצמם, יש כוחות רוחניים שמתלבשים בתוך האוכל עצמו. זה כוחות רוחניים ונפשיים. לכן, בשעה שאדם אוכל, הוא לא מקבל רק איזשהו חומר גשמי, פחממות, חלבונים, שומנים וכן הלאה. זה גם צד אחד של הדברים, אבל זה צד חיצוני של הדברים. בשעה שאדם אוכל, הוא מקבל השפעות רוחניות מאוד מאוד עמוקות. ולכן אנחנו יכולים לראות איך שפתאום הנפש שלנו ברגע אחד משתנית בשעה שאדם אוכל. רואים את זה שאדם ברגע אחד ממצב של עצבות פתאום יכול להיות שמח. אפשר לראות את זה אצל ילדים. ילד עומד, כולו מדוכא, בוכה, צועק. אתה רק נותן לו סוכריה או גלידה, פתאום אתה רואה אותו אור שבעת הימים מאיר על הפנים שלו. אז ילד מגלה את הכל. אצל ילד זה הכל בהתגליה. אז אצלנו זה גם קורה, רק יותר בצמצום, כי אנחנו קצת יותר מסתירים את הדברים. אז בתוך האוכל, בתוך המאכלים, יש בחינות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, מאוד עמוקות. אומר, זה כבר חז"ל אומרים בגמרא ובזוהר, שאחד מתיקוני האכילה הגדולים ביותר זה אכילת פירות ארץ ישראל. באכילת פירות ארץ ישראל, התורה מברכת, מגלה לנו, ארץ זבת חלב ודבש. אומרת הגמרא שבזמן בית המקדש, שהייתה הברכה הרוחנית שרויה בארץ, אין בכלל לשער מה היו פירות ארץ ישראל. אם היינו רואים ענב אחד בזמן בית המקדש, לא היינו יכולים לאכול את הפירות של היום. לא היינו יכולים לרדת כזאת ירידה גדולה, לא היינו יכולים לרדת. חז"ל אומרים, זה היה אשכול ענבים, היו צריכים כמה אנשים ממכון כושר 20 שנה להרים אשכול ענבים, מהמשקל שלו. היה כזה שפע וברכה בתוך הפירות. אומר רבנו חיים ויטל, ודע שהפירות מחולקים לשלושה סוגים, והוא מלמד אותנו מהם התיקונים שאנחנו עושים בשעת אכילת הפירות. אומר, שלושה סוגים יש בפירות. יש פירות שנאכלים עם קליפתם, כגון, אנחנו רואים את כל הפרי, תותים. בתפוח עץ, אומנם בתפוח עץ יש גרעינים קטנים, אבל את הקליפה של התפוח עץ אנחנו אוכלים. ענבים, אוכלים אותם, את הענבים אוכלים. אומר רבנו חיים ויטל, ודע שכל הפירות שאתה אוכל אותם עם קליפתם, הם סוד בירור קליפת נוגה. כי לא סתם קוראים למה שעוטף את הפרי בשם קליפה, ולכוחות התאומה גם קוראים בשם תאומה. כי יש להם אחיזה, אומר רבנו חיים ויטל, יש להם אחיזה באמת בקליפת הפירות, לכוחות היצר הרע. אבל במקום שאפשר לאכול אותם, את הפירות עם קליפתם, אז על ידי זה אנחנו עושים ופועלים בזה תיקון של קליפת נוגה. מה, איך אנחנו פועלים תיקון של קליפת נוגה? עצם העובדה שאדם לוקח פרי, אבל הפרי הזה הוא כשר. או הבתקוש, או לא אורלה, ולא נתרבי, כל מה שמקיימים בו את כל ההלכות. אדם לוקח את הפרי והוא מברך עליו. בשעה שהוא מברך עליו, אומר רבנו חיים ויטל, אתה עושה ברגע הזה בירור של קליפת נוגה. אתה עכשיו מקבל כוח
כללי, באופן כללי לברר קליפת נוגה. שקליפת, בירור קליפת נוגה, אמרנו קודם, זה לקדש את הדברים שאפשר לקדש בעולם הזה. אז אנחנו מקבלים כוח מעצם העובדה שלוקחים פרי, כמו הענבים, התותים, תפוחי עץ, ואנחנו אוכלים אותם עם קליפתם, אוכלים אותם עם קליפתם, אומר רבנו חיים ויטל, ובזה אתה עוסק בבירור קליפת נוגה, ואתה מתקן עכשיו בתוכך את כל כוחות הבירור של קליפת נוגה. זה סוג הראשון של הפירות. הסוג השני של הפירות, אומר רבנו חיים ויטל, זה הפירות שיש להם קליפה מבחוץ. אי אפשר לאכול אותם. מה? כגון, תפוז. אתה לא יכול לאכול, אף אחד לא אוכל תפוז ישר. אלא קודם כל צריך לברר את הקליפה של התפוז. מה, דוגמה נוספת, אגוז. אגוז, שימו לב, אגוז זה בכלל מעניין. מי שיודע, באגוז יש כמה קליפות. זה כמה שכבות של קליפות. החז"ל אומרים, ארבע שכבות של קליפה יש באגוז. מקלפים את האגוז, מקלפים את הקליפה, ושימו לב, באגוז יש גם קליפה חיצונית, שהיא לא ניתנת לאכילה, אי אפשר לאכול אותה, ואחר כך, אחרי שקילפנו אותה, על האגוז וגם על השקד, יש קליפה שאפשר לאכול אותה. אז האגוז כולל את כל הקליפות, גם החיצונית וגם קליפת נוגה. מה, איפה מצאנו את זה? אל גינת האגוז ירדתי לראות ביבי הנחל. מה זה אל גינת האגוז ירדתי לראות? הקדוש ברוך הוא אומר, ירדתי לראות מי עושה את הבירור של האגוז. מי מפריש את הקליפה החיצונית, מברר את הקליפה, ואוכל את הקליפת נוגה, וכל זה הוא מברך, ומתוך כוונות, מתוך רצונות לקדש את זה. אז אם מי שעושה את זה, ירדתי לגינת האגוז לראות ביבי הנחל. מה זה ייבי הנחל? פירות הנחל. הדברים שצומחים בנחל. בנחל נובע מקור חוכמה. שמי שזוכה לעשות העבודה הזאת, זוכה שיתגלה לו, הירת הנחל נובע מקור חוכמה. זה, צריך להגיד דבר בשם אומרו. אז זה שיבי הנחל, זה הנחל נובע מקור חוכמה. אז היום חידשה לי את זה אשתי. היא חידשה לי את החידוש הזה. שזה קבלת הדברים. אז אמרתי לה, צריך להגיד דבר בשם אומרו. הרבנית חידשה את זה. אז הבירור הזה, יש פה בירור שלם, שאנחנו מקלפים את הקליפה של הפרי, ואז אנחנו מגיעים לפרי. אומר רבנו חיים ויטל, בשעה שאדם אוכל, כמו שאמרנו קודם, אחרי שכל ההלכות התקיימו בפרי הזה, ואדם מברך ומכוון לשם שמיים, על ידי זה שהוא קילף את הקליפה ואכל את הפרי הפנימי, אומר רבנו חיים ויטל, על ידי זה אדם מקבל כוח באמת לברר את הקליפה בחיים שלנו ובמציאות שלנו, בהתמודדויות שלנו. אדם לוקח תפוז, ואם הוא יודע לברך טוב ולכוון את הכוונות, עכשיו הוא מקלף את הקליפה, מחר יהיה לו ניסיון לראות במישהו, אז הוא יקבל כוח. מהתפוז הוא יקבל כוח לא לראות באף אחד. כי זה נותן כוח לעשות את העבודה הזאת. אז זה הסוג השני של הפירות. הסוג השלישי של הפירות זה שהדבר שאי אפשר לאכול נמצא בפנים. כגון תמרים. כגון תמרים. יש גרעין. בתוך התמר יש גרעין שאי אפשר לאכול אותו. אומר רבנו חיים ויטל, וזה מרמז על היצר הרע שנמצא בתוכנו. זה היצר הרע הפנימי. כשאדם לא, עדיין לא מכיר את התמר, מה הוא רואה? הוא רואה רק פרי. ברוך השם, פרי נפלא, פרי מאוד מתוק, מאוד טעים. הוא עדיין לא יודע שבתוך התמר הזה יש בעצם גרעין. יש גרעין שאי אפשר לאכול אותו. זה מרמז, אומר רבנו חיים ויטל, זה מרמז על הכוח של היצרה שנמצא בפנים, ובשעה שאוכלים, כמו שאמרנו, אוכלים כמו שצריך לאכול, אוכלים את התמר ואת הפירות מעין התמר, בדרך הנכונה, אנחנו מקבלים מזה את הכוח לברר את היצרה הפנימי שלנו. ככה אומר רבנו חיים ויטל. וכל זה הסוד של ט"ו בשבט. לכן, בט"ו בשבט יש סוד מאוד גדול ביום הזה, יש סוד מאוד גדול, ועל ידי שאנחנו אוכלים את הפירות, לכן צריך להשתדל להרבות באכילת כמה שיותר פירות. מי שעוד לא אכל, אז יכול עד מחר בערב. כל זה 24 שעות שמסוגלים. מה פועל היום הזה? אומר רבנו חיים ויטל, שהיום הזה הוא יום מאוד מסוגל. תכף נתבונן בזה קצת. הוא יום עם רוחניות מאוד מאוד גבוהה, ט"ו בשבט, ועל ידי שאנחנו אוכלים את הפירות, מביאים פירות,
מסמכים את המשפחה ומסמים הרבה פירות ומברכים עליהם ואוכלים אותם, על ידי זה אנחנו מקלבים את הכוח לברר את השלוש בחינות ביצר הרע. זה סגולת היום הזה. לכן המנהג של עם ישראל במשך דורות להרבות מאוד באכילת פירות בט"ו בשבט. אנחנו לא אוכלים פירות בגלל שעכשיו מתחשק לנו מאוד מאוד לאכול פירות. זה בסדר, אפשר גם לסמוך בזה. אבל צריך לדעת שהכוונה הפנימית של אכילת פירות בט"ו בשבט, זה מסוגל להמשיך את כל הבחינות הרוחניות האלה שדיברנו, בירור קליפת נוגה, לדחות הקליפה החיצונית, ולגלות את הקליפה הפנימית, את הגרעין הפנימי שאי אפשר לאכול אותו, שזה היצר הפנימי. ביום הזה אנחנו מקבלים סייעתא דשמיא מיוחדת, על ידי אכילת הפירות, אנחנו מקבלים סייעתא דשמיא מיוחדת לקבל את הכוחות האלה, של שלושת הבירורים האלה. וזה השורש של המנהג להרבות באכילת פירות בט"ו בשבט. אפשר אחרי השיעור ללכת, להתחיל לפתוח שולחנות. לעשות, בכל המרבה הרי זה משובח. מדוע, מה השורש של היום הזה? כתוב במשנה במסכת ראש השנה, על ארבע ראשי שנה, אז אומרת המשנה, ראש השנה לאילן, ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילן. אמנם במשנה יש מחלוקת, אבל אנחנו הולכים לפי איך שפסקנו, ראש השנה לאילן זה ט"ו בשבט, כדברי בית הלל. שואלים שאלה, מפרשים, שלכאורה יש משהו בלשון המשנה קצת לא ברור כל כך. צריך לדייק משהו בלשון המשנה. זה ראש השנה למה? בט"ו בשבט, מה היינו אומרים? אם רוצים לכתוב במשנה שזה ראש השנה, מה היינו אומרים בפשטות? ראש השנה למה? לאילנות היינו אומרים. בפשטות, זה לכל האילנות, זה באמת, הקדוש ברוך הוא גוזר את השפע ואת הברכה בכל האילנות, לא באילן אחד. שואלים המפרשים, מדוע המשנה אמרה ראש השנה לאילן, בלשון יחיד, זה ראש השנה לכל האילנות בעולם, למה דווקא אילן? יש כמה תשובות בדבר הזה, זה הרבה מפרשים שואלים את השאלה הזאת, יש כמה תשובות בדבר. תשובה אחת, זה כתוב שבאכילת הפירות של ט"ו בשבט, שאנחנו עוסקים בשלושת התיקונים האלה, על ידי זה אנחנו זוכים גם לתקן את חטא אדם הראשון שאכל מעץ אחד, מאילן עץ הדעת, טוב ורע. אז על ידי אכילת הפירות, זה הרמז במשנה. ראש השנה לאילן, היום זה התיקון של האילן, האילן. מה זה האילן? עץ הדעת. משם התחיל כל הסיפור שלנו, ועכשיו אנחנו מתקנים את זה, על ידי האכילה. זה תשובה אחת, פירוש אחד. פירוש נוסף זה שהאילן יש לו גימטריה. הרי ידוע שבתורת הסוד, אז לימדו אותנו, רבי שמעון בר יוחאי, רבנו ארי ועוד מקובלים גדולים, לימדו אותנו שעל ידי, זה לימוד מאוד עמוק, שעל ידי גימטריה אפשר ללמוד עניינים רוחניים מאוד מאוד עמוקים. כך התורה שלנו נבנתה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כמה דרכים להעמיק בתורה. אחד הדרכים שהקדוש ברוך הוא נתן בתורה זה הגימטריה, זה המספר של כל מילה. לכל מילה יש מספר. צריך לדעת, זה לא איזה משחק באלמה, אלא זה בעומק הכוונה של הקדוש ברוך הוא ללמד אותנו הבנות וחוכמות עמוקות, זה על ידי הגימטריה. אז הגימטריה של המילה אילן זה יוצא 91. בוא נראה למה, נעשה קצת, מי שעשה את החשבון הזה הוא מתקן את כל השיעורים שהוא לא הקשיב למורה בחשבון בכיתה ד' ב-A. אז המילה אילן, הגימטריה של המילה אילן, א' זה 1, י' זה 10, ל' 30, נ' 50, מי שיש לו מחשב שיעשה את זה, 1 ועוד 10 ועוד 30 ועוד 50, לא, היום יושבים עם מישהו, אומרים לו 7 ועוד 8, אז הוא מוציא את המחשב והוא מתחיל לעשות את זה, את החשבון הזה. אז הפוך, אנחנו צריכים למעט בהשתמשות, איפה שאפשר לחדד קצת את המחשבה. אז יוצא 91, אז אילן, הגימטריה שלו 91. אומר רבנו הרי הקדוש, 91 זה גימטריה ידועה בקבלה. אם ניקח שם הוויה ושם עדנות, הוויה, עדנות, הוויה, י' כ' ו' כ', כמה זה? 26. עדנות כמה זה? 65. 65 ו-26, מחברים את זה ביחד, 91. מה זה הוויה, עדנות ביחד? זה סוד הייחוד העליון. סוד הייחוד העליון זה נקרא הכל, מה זה הייחוד? ייחוד זה שהקדוש ברוך הוא משפיע רחמים, משפיע שפע לעולם, זה נקרא שנעשה ייחוד בעולמות הרוחניים העליונים. אז והגימטריה
של האיחוד, שזה הוויה אדנות, יוצא ביטוק 91. אומר רבנו ארי הקדוש, ראש השנה לאילן, ראש השנה ל-91. מה זה ראש השנה ל-91 בגימטריה? ראש השנה לאיחוד הוויה אדנות. צריך לדעת, בט"ו בשבט יש איחוד מאוד גדול, מאוד מאוד גבוה, זאת אומרת ירידת שפע מיוחדת מאוד, שיורדת ביום הזה, ולכן אנחנו יכולים לעסוק בכל תיקוני האכילה שדיברנו קודם, בגלל שיש כזה איחוד למעלה. עכשיו קצת נתבונן, מה זה האיחוד הזה? מה מיוחד ביום הזה שיש כזה מין... כשאנחנו אומרים איחוד, הכוונה היא, אני אסביר קצת בלשון יותר מובנת לנו. יש אור גדול למעלה, יש שפע גדול למעלה, אבל הוא סגור. יש דלתות, יש מחיצות. לפעמים הקדוש ברוך הוא מסיר קצת מחיצה, יורד אור גדול. להסיר את המחיצה זה נקרא לעשות איחוד. כל פעם שמסירים את המחיצה ויורד אור גדול למטה, זה נקרא שנעשה איחוד. אז אומר רבנו הרי הקדוש שביום הזה יש איחוד מאוד מאוד גבוה, מאוד גבוה, שהוא מיוחד רק לט"ו בשבט. מהו האיחוד הזה? אז קצת נתבונן בזה קצת בעומק הדבר. מהו האיחוד הזה? בראש השנה שעבר, שהיה לפני כמה חודשים, ברוך השם, כל אחד היה איפה שהיה, זכינו קצת להיות באומן, אמרנו תיקון הכללי, התפללנו. ראש השנה, הקדוש ברוך הוא גזר גזרות על עם ישראל בכלל ועל כל אחד מאיתנו בפרטיות. כל מה שהוא גזר בראש השנה היה רק לטובה, רק גזרות לטובה. אבל ירדו, היה גזרות בראש השנה. זה שפע חדש. מה שנגזר בראש השנה זה נקרא שפע חדש של השנה החדשה. כל ראש השנה זה חוזר העניין הזה. אומר, מגלה לנו רבנו הרי הקדוש, ודע שכל השפע החדש, שמה שנגזר על עם ישראל בכלל, וכל אחד מאיתנו באופן פרטי, בראש השנה שהיה, לא ירד והתגלה בעולם עדיין. גזרו את זה. זה כבר נקבע שזה יורד, שזה יקרה, אבל זה עדיין לא יורד לעולם. מתי הוא נולד ומתגלה בעולם? מתי הוא נולד ומתגלה בעולם? אומר רבנו ארי הקדוש, בפסח. הקדוש ברוך הוא מחכה עם השפע החדש, יש לזה כמובן סיבות, אבל הוא מחכה עם השפע החדש שרק בפסח הוא יתגלה. הוא נולד, התינוק נולד, התינוק זה התינוק החדש, השפע החדש, הוא נולד רק בפסח. אבל, אומר רבנו ארי הקדוש, שיש שלוש שלבים שהשפע מתחיל להתגלות. ההולדה הכללית שלו זה בפסח, אבל הוא מתחיל קודם לכן, בשני שלבים להתגלות קודם לכן. השלב הראשון, ההתנוצצות הראשונה, הגילוי הראשון של השפע החדש, של השנה החדשה, מתי זה קורה? בט"ו בשבט. וזה סוד ראש השנה לאילן. סוד השנה, האיחוד, מה שאמרנו קודם, יש איחוד, הוויה, אדנות, שזה שפע חדש, אז כוונה, הוא מגלה לנו רבנו ארי הקדוש, זה השפע, זה ההתגלות הראשונה של השפע של השנה החדשה. עד עכשיו זה לא התגלה. מעכשיו מתחיל עניין חדש לגמרי. אז שמעתי השבוע, דיבר הרב ברלנשליקה, אז הוא אמר שעכשיו נולד משיח בעולם. מה הכוונה נולד משיח בעולם? שפע חדש לגמרי נולד בעולם. בפרט שאנחנו בשנת שביעית, שזה עוד יותר קדושה. ודאי שמרגע זה, מהיום הזה, מתחיל להתגלות אור חדש. אומרים, תלמידי רבנו ארי, והבעל שם טוב בתלמידיו, הם אומרים, לכן היום הזה זה יום עם קדושה מאוד מאוד גבוהה. מדוע? כי יש לנו כלל, הכל הולך אחרי ההתחלה. מכיוון שהיום מתגלה שפע מיוחד, אז אנחנו יכולים לפעול בו פעולות מאוד גדולות. אף על פי שעיקר השפע יתגלה עוד חודשיים, בפסח. עם כל זה, כבר מהיום אפשר להמשיך את השפע הזה שיהיה ברכה מאוד גדולה. איך? אז דבר ראשון, אמרנו על ידי אכילת הפירות. הדבר השני, כל מי שיכול להשתדל מאוד ביום הזה להרבות בדיבורים עם השם. לדבר עם השם. זה יום שמאוד מאוד מסוגל להתבודדות. מי שיכול לצאת לשדה ביום הזה, זה בכלל ברכה גדולה מאוד. כי האדם עץ השדה. אז צריך לצאת לשדה, להגיד לכל העצים שמה, יש לכם ראש השנה, באתי להיות איתך בראש השנה. באתי לחוג איתך בראש השנה. בוא נגיד ביחד, כולנו הרינו מקשרים את עצמנו. כל הנשמות, הניצוצות שיש באילנות, התפילה בהתבודדות ביום הזה היא מאוד מאוד גבוהה. מאוד גבוהה. לכן, מה שאדם, כל אחד איפה שהוא יכול, לבקש הרבה מהשם. לבקש מהשם את כל הברכות. על עם ישראל, על עצמו, כל אחד מה שהוא יודע שצריך. זה, והמיוחד שביום הזה, זה
שעכשיו מתחיל להתנוצץ השפע החדש. זה המיוחד. עכשיו, היום זה מתחיל להתגלות, אמרנו שזה בשני שלבים. הזכרנו, ההולדה זה בפסח. השלב הראשון זה היום. מתי זה השלב השני? אז יש לנו בידוע שאמצע החודש, זה ט' ו' בחודש, זה יום מאוד מיוחד בחודש. הלבנה היא במלואה. הלבנה היא הכי מלאה ביום הזה. בכל חודש, באמצע החודש, הלבנה, הירח מלא. אז יש לנו שלוש אמצע חודש, שלוש ט' ו'. היום זה ט' בשבט, זה ט' ו' בשבט, בחודש שבט. עוד 30 יום, מה יהיה לנו? ט' ו' באדר. מה זה ט' ו' באדר? פורים. יש לנו שושן פורים. פורים זה י' ט' ו'. בעיקר פורים זה ט' ו'. אז יש לנו את ט' ו' באדר, זה פורים, ואחרי זה יש עוד 30 יום אחרי זה, ט' ו' בניסן. מה זה? ליל הסדר, פסח. אז יצא ט' בשבט, פורים, וליל הסדר, שלושה תאריכים, שבעצם השלושה תאריכים האלה הם מאוד קשורים ומחוברים אחד עם השני. היום האור החדש התחיל להתגלות, בעוד חודש, עוד 30 יום הוא התגלה בבחינה מאוד מאוד גבוהה, זה העניין של פורים, ועיקר ההולדה שלו תהיה בפסח. זה השלושים יום, השלושה תאריכים האלה. לכן, מהיום, צריך להתחיל לצעוק הרבה לשם, לדבר עם השם, להודות לשם. מי שרואה שהוא לא יכול לדבר, יש לו מניעות, אז או שישיר וירקוד, או שישים אוזניות ויתחיל לרקוד. תגיד לשם, אני רוקד לכבודך. זה התבודדות. מי שרוקד לכבוד השם, זה גם כן. זה נחשב שעה התבודדות בדבר הזה. כי צריך לדעת, מעכשיו, הכל מאוד מאוד מוכן לקבל אור ושפע חדש. לקבל אור ושפע חדש. וזה מתחיל מהיום. עכשיו, זה צד אחד שהסתכלנו על הדברים. עכשיו בוא נסתכל על כל זה קצת מצד אחר. קצת מבית אחר על הדברים. נחזור קצת בהיסטוריה אחורה. יציאת מצרים. כשעם ישראל יצא ממצרים, מה אנחנו יודעים את הדבר הכי הכי בולט שקרה ביציאת מצרים? 10 המכות. המצרים קיבלו מכות. לא רצה הכפרעה לשלח אותנו, התחיל לקבל מכות. 10 מכות. אנחנו שואלים שאלה. המפרשים שואלים את השאלה הזאת. מתי היו המכות, מתי היו התאריכים של המכות בתוך השנה? מתי זה היה התאריכים של המכות? בתוך השנה. מה התאריכים שלהם? התורה לא כותבת לנו, אבל 9 מכות לא כתב לנו את התאריך. באיזה תאריך היו המכות? יש לנו רק מכה אחת שכתוב בה התאריך בשנה שהיא הייתה. איזה מכה זאת? בחורות. נכון? מכת בחורות, אנחנו יודעים מתי זה היה. בליל הסדר. אז מכת בחורות אנחנו יודעים שהיה בט' ו' בניסן. למעשה זה המכה היחידה שהתאריך שלה כתוב בצורה מפורשת. האם אנחנו יכולים ללמוד ממכת בחורות על כל המכות על התאריכים שלהם? אז בחז"ל יש בזה כמה דעות איך היה סדר המכות. יש בזה כמה דעות איך היה סדר המכות. הדעה המרכזית שהכי הרבה חוזרת היא שסדר המכות היה כך. כל מכה היה שבוע ימים ואחר כך שלושה שבועות הפסקה. שבוע ימים, שלושה שבועות הפסקה. זאת אומרת שבין מכה למכה היה חודש ימים, כל מכה שהתחילה, אז המכה הקודמת היה חודש לפני זה. כך היה הסדר. אז לפי הסדר הזה, וזו הדעה המרכזית בחז"ל, במדרשים ובדברי חז"ל, איך היה סדר המכות. אז אם אנחנו לוקחים את מכת בחורות, הייתה בט' ו' בניסן. מכה של, מה הייתה המכה לפני בחורות? מכת חושך. מכת חושך, אז היא הייתה חודש לפני זה. אז אם זה בט' ו' בניסן, מתי היה מכת חושך? ט' ו' באדר, בפורים. הנה, זה הפורים הראשון בהיסטוריה. במכת חושך היה פורים. אבל רגע, היה מכת חושך, למה אנחנו אומרים פורים? מה הקשר? מה כתוב? שבפורים ליהודים הייתה אורה ושמחה, נכון? איך כתוב בתורה במכת חושך? ולכל בני ישראל אור במושבותם. הנה, איזה אור היה במושבותם של בני ישראל? למצרים היה חושך, לבני ישראל היה אור. והתורה מציינת שהיה אור מיוחד. אור במושבותם, בכל מושבותם. איזה אור היה? זה הפורים הראשון שחגגו. הפורים הראשון שחגגו בעולם זה היה במכת חושך. אז ישראל זכו לאור של פורים. זה לא מליצה באלמה. באמת, בעומק ובפנימיות הדבר, זה באמת הערת פורים. כי הערת פורים, בעזרת השם נלמד את זה, זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה ומיוחד.
אז עם ישראל זכה במכת חושך לקבל את האור הזה. אז היה כבר פורים במצרים, זה היה הפורים הראשון שהיה בבריאה. אז זה מכת חושך. עכשיו נלך חודש לפני זה, איזה מכה הייתה לפני חושך? מי שזוכר? הרבה. מכת הרבה. אז היה חודש לפני זה. מתי הייתה מכת הרבה? לפי החשבון הזה? בט"ו בשבט. אז היום זה מכת הרבה. מי שנוהג לעשות סעודה לכבוד לסדר רווקות, אתה צריך לעשות היום סעודה לזכר מכת הרבה שהייתה במצרים. מה עשה הרבה למצרים? מה הוא עשה להם? קילה את כל היבול שלהם. פירות, ירקות, פרחים, צמחים, הכל. שימו לב, ראש השנה לאילן. איזה חשבון יש בהיסטוריה. בדיוק ביום הזה, בשורש העליון שביותר, זה היום של תיקון כל העניין הצומח בבריאה, אז המצרים קיבלו את המכה במקום הזה. אז זה, אנחנו עוד רואים עוד היבט שהיה קשר בין סדר המכות לשלושת התאריכים האלה. ט"ו בשבט, ט"ו באדר, ט"ו בניסן. לכאורה זה נראה כאילו שאנחנו עכשיו אמרנו בסדר, יצא כזה חשבון, מעניין. האם יש בזה איזושהי משמעות יותר עמוקה, יותר פנימית? אומר הזוהר הקדוש מגלה לנו דבר מאוד עמוק בזה, בנקודה הזאת. אנחנו עכשיו קצת נחזור על העניין של המכות. בתורה כתוב שלושת המכות האחרונות, שזה הרבה חושך ובחורות, שעכשיו הזכרנו, הם כתובים בפרשה בפני עצמה. הכוונה זה, בפרשת וערה, בספר שמות, כתוב שבע מכות. אחר כך התורה מפסיקה בפרשת וערה, ממשיכה בפרשה חדשה, שנקראת פרשת בו, ושם הפרשה הזאת מדברת על השלוש המכות האחרונות. בפרשת בו, שמדברת על מכת הרבה חושך ובחורות, אומר הזוהר הקדוש, נקודה מאוד מאוד עמוקה. אומר הזוהר הקדוש, שהשלוש מכות האחרונות הם היו כנגד עומק קליפת התאומה של המצרים. זה נקרא, בלשון הקבלה והזוהר, זה נקרא שבמכה הזאת, המשה, הקדוש ברוך הוא, ומשה בשליחותו, הם נלחמו בגימל, זה נקרא גימל ראשונות דקליפה. מה זה גימל ראשונות דקליפה? זה נקרא השורשים הפנימיים ביותר, הנקודות העמוקות ביותר. במלחמה בכוחות התאומה היו בשלוש מכות האחרונות. כל זה דברי הזוהר הקדוש בתחילת פרשת בו. יש בזה עריכות גדולה מאוד בדבר הזה, אבל בשלוש מכות האלה, הקדוש ברוך הוא אמר, עכשיו אנחנו הולכים לבטל את הקליפה בשורשים שלה. אז יצא עכשיו עוד צד לראות את שלושת התאריכים האלה. זה מה שאמרנו, שהשלוש מכות יצאו בט"ו בשבט, ט"ו באדר, ט"ו בניסן, זה לא איזשהו דבר אקראי, אלא יש פה נקודה מאוד פנימית. אלה שלושה תאריכים שמבריאת העולם מיועדים לתת לעם ישראל כוח מיוחד להילחם בכל כוחות התאומה, בפנימיות ובעצמות של כוחות התאומה. ומכיוון שהם התאריכים שמיועדים לזה, לכן יצא והסתובב משמיים ששלושת המכות של המצרים היו, האחרונות כנגד המצרים היו בשלושת התאריכים האלה. אנחנו לומדים מזה, שהתאריכים האלה, ט"ו בשבט, ט"ו באדר, ט"ו בניסן, וגם כל הימים שביניהם, החודשיים האלה, הם ימים מאוד מאוד קדושים וגבוהים, שבהם יש לעם ישראל, לכל אחד מאיתנו באופן פרטי, את האפשרות לבטל את כוחות התאומה. לכן אנחנו צריכים לצאת בימים האלה, זה ימים מאוד גבוהים. עכשיו, כמו שאמרנו קודם, אפשר לבטל את כל שורשי כוחות התאומה. לצאת, העיקר זה, מה שאדם יכול להתחזק בלימוד התורה, ובעיקר להתחזק בתפילה לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, הבנתי שהימים האלה זה לביטול כל השורשים של כוחות התאומה, ג' ראשונות דקליפה, אז אני צועק אליך, תבטל אותם, תעזור לכל עם ישראל לחזור בתשובה, תעזור שתהיה גאולה שלמה, לא רוצים את כל הזה, לא רוצים את זה, אנחנו רוצים שיתגלה היופי והאמת של עם ישראל, תגלה שאנחנו בני מלכים, אנחנו לא... כבר התעייפנו מלהסתובב בכל מיני מקומות, לעשות כאלה סיבובים. וזה ימים שמאוד מאוד מסוגלים לזה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים חסדים. כן. כמה מילים. מי שיעזור זוהב ואבוינו, בטור משוואה, אל תדליקו. כן, כמה...
כמה מילים לחזק את העניין של ההפצה. אנחנו רואים, ברוך השם, שככל שההפצה מתחזקת, אז ברוך השם זה רק, יש יותר ויותר התעוררות. לכן צריך לדעת שכל מי שעוזר בזה ותומר בזה, ממש נעשה שותף של רבנו. כי כל העניין, של ההפצה הזה, לגלות את הדעת של רבנו בעולם. וכל מי שקצת התחבר עם העצות, עם הדעת של רבנו, רואה איזה רפואות הוא מקבל. וכמו שהזכרנו בשבוע שעבר, אני כל הזמן, כל יום אני הולך עם הדיבור הזה, הרב שלום אמר לי, הרב שלום ארוש אמר לי, לפני שבועיים, הפסיכולוגים מזיקים, הפסיכיאטרים הורסים ורבנו מרפא. אז צריך, אנחנו צריכים לדעת, היום רואים את זה ממש באתגליה, ממש רואים את זה. האדם נמצא באיזושהי בעיה, באיזו מצוקה, מי יכול לעזור לו? אבל זה דיבור של רבנו, עצה של רבנו, זה רפואות נפלאות שנמשכות על, האדם. לכן כל מי שיכול לעזור בהפצה צריך לדעת, הופך להיות שותף של רבנו, עוזר לרבנו להתגלות. בעזרת השם, באחד השיעורים הקרובים נדבר קצת על עומק הדבר הזה, שההפצה, זה שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר, שההפצה זה נקרא לעשות מנהלים לשכינה, מנהלים לצדיק, שיוכלו להתגלות בעולם. אז לכן, דבר מאוד גדול. דבר שני, הודעה שנייה, מי שרוצה להשתתף עוד 3 שבועות בנסיעה לאומן, אז יכול לברר פרטים אצל דוד בחוץ.